אז שלום לכולם, אני רוצה היום לדבר על פירוק באמצעות המחשבון. אני כבר מניח שכולכם יודעים לפרק לגורמים על ידי הוצאת גורם משותף, על ידי נוסחאות הכפל המקוצר ועל ידי טרינום. אז אני רוצה להראות איך אני מבצע את הפירוקים הבאים באמצעות המחשבון. אז בואו נתחיל מהפירוק הראשון, x בריבוע ועוד 8x פחות 20. אז אני הולך למחשבון ואני עושה מניו מינוס 2, 2. ואז כפי שאתם רואים הכנסתי בעצם לביטוי של ax בריבוע ועוד bx ועוד c, ואני רוצה לתת למחשבון את המקדמים של הביטוי שלי. אז המקדם של x בריבוע הוא 1, המקדם של x הוא 8 והמספר החופשי הוא מינוס 20. אז אני עושה שווה שווה ואז המחשבון נותן לי 2 ומינוס 10. אז אני הולך לכתוב, אם הוא נתן לי 2 אני כותב מינוס 2, בעצם כותב את המספרים הנגדיים למה שהמחשבון נתן, כי המחשבון בעצם פותר את המשוואה הזאת. תחשבו שמה שהמחשבון עושה, הוא לוקח את המשוואה הזאת, משווה אותה ל-0. אז הפתרונות הם הפוכים מהפירוק. זאת אומרת, אם בפירוק זה מינוס 2, אז במחשבון יהיה כתוב 2. ואם בפירוק זה 10, אז במחשבון יהיה כתוב מינוס 10. אבל אני רק רציתי לפרק, אז אני משאיר את זה ככה. מה שקרה כאן, אגב, זה שהטרינום היה מיידי. למה הוא היה מיידי? כי המקדם של x בריבוע היה 1. עכשיו נעבור לטרינום הזה. אז יש לנו 3x בריבוע ועוד 8x ועוד 4, אז אני הולך לאותו מקום. אני לא יכול ללחוץ עוד פעם מניו מינוס 2, 2, אני יכול לעשות AC ולתת לו את המקדמים החדשים, 3, 8 ו4. ומה המחשבון נותן לי? הוא נותן לי מינוס 2 שליש ומינוס 2. אגב, אם תשימו לב, אם אני ארד פה עוד פעמיים למטה, הוא ייתן לי גם את ה-x של המינימום של הפרבולה ואת ה-y שלה. אתם זוכרים שמדובר פה בפרבולה בסופו של דבר, זה ביטוי שמתאר פרבולה. אז בואו נחזור לפתרונות שהמחשבון נתן לי מינוס 2 שליש, אז אני כותב פלוס 2 שליש, והוא נתן לי גם מינוס 2, אז אני כותב פלוס 2. אבל אם תשימו לב, אם אני אבצע הכפלה, x כפול x, זה לא 3x בריבוע. אז איך אני מתקן את הבעיה הזאת? אני לוקח את המספר שהיה פה ומדביק אותו לכאן. והשלב האחרון הוא לקחת את ה3 ולהכפיל אותו בסוגריים הראשונים. כמובן שיש בין כולם כפל. אז אני אכפיל את 3 ב-x, יהיה לי 3x, ואת 3 כפול 2 שליש זה 2. ואת x ועוד 2 אני משאיר כמו שהוא. אז כבר אתם רואים שעכשיו זה יסתדר. אם תפתחו פה סוגריים אתם תקבלו את הביטוי הזה. עכשיו, יש גם אופציות לבצע פירוק לגורמים על ביטויים שכביכול עומד מאחוריהם נוסחת כפל מקוצר. נניח פה, כולם יודעים שעומד מאחורי הביטוי הזה הנוסחה x מינוס 4 ו-x ועוד 4. אבל תראו שאם אני אעשה את זה במחשבון, אני אתן לו את a להיות 1, b במקרה שלנו פה זה 0, ו-c זה מינוס 16. אז אם תשימו לב, הוא נותן לי 4 ומינוס 4. זאת אומרת, המחשבון יודע לפרק גם במקרים שיש נוסחת כפל מקוצר מאחורי הקלעים. אותו זה כביכול לא מעניין. וניתן לכם עוד מקרה מעניין. מה יקרה בפירוק פה אם אני אעשה אותו במחשבון? אז יהיה לי 1, מינוס 6 ו-9. המחשבון נותן לי רק 3. שתי הפתרונות הבאים זה ה-x וה-y של קודקוד הפרבולה. אז מה, אני אכתוב רק x פחות 3? זה לא הגיוני, נכון? כי במקרה הזה יש פה שורש כפול. 3 הוא כביכול מופיע פעמיים. אז אני אכתוב את זה ככה. או כמו בנוסחת כפל מקוצר, אני גם יכול לכתוב את זה ככה. בסדר? אז רק צריך לשים לב למקרה היחידי הזה שיוצא תשובה אחת, ואז כביכול אני לא אכתוב רק x פחות 3. אוקיי.